אני שמח לראות את כולכם. אני très heureux de vous voir aujourd'hui. Nous sommes très heureux d'être ici avec vous. זה רגע משמח. C'est un moment extrêmement réjouissant. 70 שנים של קשר של ישראל וצרפת. הקשר הזה היה, הייתי אומר, אפילו גורלי בשנים הראשונות של הקמת המדינה. הקיום שלנו לא היה מובן מאליו. הוא אף פעם לא מובן מאליו, הוא תמיד בגדר נס, אבל צריך לפעול להבטיח את הנס. והסיוע של צרפת בשנים הראשונות של ישראל הצעירה, גם מבחינת כלי נשק, l'aide de la France a été cruciale en particulier au niveau de l'armement. שיתוף פעולה נוסף הוא דבר שנרשם בתולדות הימים של העם. שמעון פרס דיבר איתי הרבה מאוד על השנים. שמעון פרס מה אינור. באמת יש זכויות גדולות. il a un immense גם לו וגם לצרפת. crédit dans cette et pour la France et pour Israël. עכשיו הקשר הזה הוא גם קשר תרבותי עמוק. C'est un lien culturel extrêmement profond et fort. והוא גם קשר אנושי באמצעות הקהילה היהודית המפוארת שישנה כאן. Vous êtes une magnifique communauté qui est aujourd'hui devant moi. שיש לה גם, אני חושב, תרומה עצומה גם לצרפת וגם לישראל. Elle a une contribution énorme, évidemment, pour la France, mais aussi pour Israël. אני מאוד נרגש שיש לנו קרוב כמה, כמעט 200 אלף, 180 אלף. 180 אלף. On a presque 180 אלף. 180 אלף עולים מצרפת, אנחנו עושים הכל, לא מספיק. On fait beaucoup de choses. כדי לאפשר להם, קודם כל, להוריד את הבירוקרטיה הנוראה הזו. On ne fait pas suffisamment, mais on va faire plus, on va baisser la bureaucratie. מקצועיות, אנחנו עשינו עם רופאים, ואחר כך חוקרים, ועכשיו אנחנו עובדים על אחיות, על אחיות, אבל צריך להיות. On a réussi à passer des lois. צריך להיות בכל התחומי המקצועות שמוכרים בצרפת, הם צריכים להיות מוכרים בישראל. אין שום היגיון, אין שום היגיון. אבל זה לא שאלה של אפילו של מדיניות, זה פשוט להילחם בבירוקרטיה ובמשפטנות היתרה. Je vais me battre contre la bureaucratie, et y compris chez nous, pour arriver à des équivalences totales à tous les niveaux. Nous faisons ça, צעד אחר צעד. ומתוך אהבה אמיתית. Avec un amour très fort que j'ai pour vous. אבל מעבר לכך, יש גם תופעה אחרת שהיא מטרידה אותנו, וזה אנטישמיות. אנטישמיות באירופה בכלל, בצרפת בפרט, וההתקפות האלה זה דבר שהוא... אנטישמיות en Europe en général et en France en particulier. יש לו יסודות עתיקים, אבל הביטויים שלו, של התופעה הזאת, הם חדשים. ויש, מול זה צריך דבר אחד, להילחם, להילחם, להילחם. איפה סובט, סובט, סובט. וכך אנחנו, אני חושב שזוהי מדיניות, כך אני מתרשם, לא רק של הממשלה הזאת ושל הנשיא הזה, אלא גם של נשיאים קודמים, ממשלות קודמות, זה חשוב. C'est évidemment non seulement la préoccupation de ce gouvernement, mais ça a été aussi le cas des précédents gouvernements en France. Le président. Ça n'a pas terminé avec les Juifs. L'haine des Juifs est toujours perpétuée. Ça ne termine jamais aux Juifs. Ça démarre aux Juifs, mais tamid et toujours ça s'étend au-delà de la communauté juive. Et donc, il faut mobiliser tout le monde pour des raisons morales. De l'avenir de la société. ואני יודע שהדבר הזה יעלה גם היום בשיחותיי. Évidemment, j'en parlerai aujourd'hui dans mes rencontres avec le président de la République.